חינוך בשבילי זה לא להסתכל על הדרך או להקשיב לדרך, ובמקום זאת להסתכל על ההולכים בדרך ולהקשיב להם, וגם אלו, גם לאלו שהולכים בצד הדרך או קרוב לדרך ואפילו קילומטר מהדרך. חינוך זה לחוות, להתנסות עם מישהו שעוזר לי להתמקד במה התנסיתי ומה ראיתי, לחשוב על זה, לדגור על זה, ואחר כך לגלות שלמדתי עוד משהו, להגיד אה. להיות איש חינוך זה להיות אדם עם נשמה גבוהה שגורמת לו ומאפשרת לו לתת מעצמו אל הכלל ולהתחבר אל כל פרט ופרט בנשמה של האדם כדי להכיל אותו הן לימודית, הן חברתית, הן רגשית והן בכל דבר. החינוך בשבילי זה גלגל החיים. החינוך בשבילי זה בעצם הכל. לבנות עיר, בונים קודם כל, לפני מגדלים, כבישים, תשתיות, בונים בחינוך, על ידי ספר, בני ילדים, על היסודות של החינוך, אנחנו בונים אחר כך את העיר. חינוך בשבילי זה ההבנה שכולנו תלמידים וכל אחד עם עצמו להגיע בתהליך שלו להכי טוב שלו ולהבין שכל הצלחה היא הצלחה ויש הרבה דרכים למדוד הצלחות וגם דבר קטן יכול להיחשב דבר גדול. אבל בסוף זה באמת להוציא מכל בן אדם את הכי טוב שהוא יכול. חינוך בשבילי זה לייצר לילד ארגז כלים שיכול להוביל אותו לחלום חלום ולשאוף כל החיים שלו להפוך את החלום למציאות. ליצור את התנאים שמאפשרים לילדים לגלות דברים, לגלות את העולם, לגלות דברים בעולם. חינוך בשבילי זה מסע שעוברים לכיוון ההבנה העמוקה שהמציאות לא קיימת. אני חושב בשלב הראשון של החינוך זה להכיר שהמציאות לא קיימת, והשלב העמוק במציאות זה שאז האופציות, היצירה שלך הן אינסופיות. אתה נמצא כאן כדי ליצור את המציאות. אז זה בשבילי חינוך.